אז אני אמשיך את הנושא של החשיפה של יחסים ללוחמות באירועי המלחמה, עם מחקר שעוסק במדדים פיזיולוגיים שונים שקשורים לחוסן, ושם דגש על הבדלים מגדריים בין לוחמים ולוחמות. אנחנו השתמשנו בכלים פיזיולוגיים חדשניים בשביל בעצם למדוד את מדדי הביסות העצמי של טירונים וטירוניות בעיקר. חיילים שהיו שבועיים אחרי השביעי באוקטובר בבסיס ההכשרה כלוחמים בבה"ד, למדוד את הקשר בין המדדים הפיזיולוגיים שלהם למדדי חוסן ודיווח עצמי. נראה ככה פחות או יותר. הנתונים שאני אדווח היום לא כוללים EEG, כי משום שהיה לנו חשוב לבדוק את תגובת הלחץ האקוטית לאחר החשיפה השביעי באוקטובר, אז עשינו כמה שיותר בדיקות ביומיים, ולכן עשינו בדיקות קצרות ב-EEG, היא הבדיקה שדורשת את זמן. הבדיקות שהשתמשנו בהן, אחת מהן נקראת ASAT, Auditory Sustained Attention Test, זו בדיקה שעושה שימוש ביכולת שלנו לדכא תגובת בהלה, כשיש לה סיוע נמוכי. זאת אומרת, שמשמיעים ללוחמים ולוחמות צלילים שיכולים להיות מרגילים, האוזניים, לפני חלקם יש איזשהו סיוע נמוכי, וככה אנחנו מודדים יכולת להיעזר בקשר לצורך ביסום הצליל. בנוסף, חלק מהצלילים האלה נובעים ללא סימן נמוכי, וככה אנחנו בודקים את תגובת הבהלה באופן שיכול לשקף עורפות, חרדה וכו', כאשר אין התראה מקדימה לפני המאץ'. במקביל, בבדיקה הזאת שהיא בדיקה שנתית, אז בדקנו את תגובת המוליכות ההורית בעצם בין תגובה לרעשים הללו, בשביל לבדוק עוד היבט של לחץ ושל ויסות רגשי. כלומר, כמה זמן לוקח לחיילים להירגע אחרי רעש נפש. הבדיקה של ACET שציינתי קודם היא נעשית על ידי בדיקה של מינספורס. אז אנחנו בעצם בודקים גם את התגובה המיידית לגורם הדרון, וגם את היכולת להירגע לאחר מכן, מבחינת תגובת הלחץ של הגוף. את המדדים האלה השווינו למדדים כולם לדיווח עצמי שקשורים לחוסן ולחשיפת טראומה. המדד הראשון היה השאלון שנקרא CDRIS, שבעצם הערכה סובייקטיבית של הנבדק או הנבדקת לגבי היכולת שלהם להתמודד עם קשיים במשברים. והמדד השני, שאלון שנקרא SATSMA, שהוא מאוד דומה ל-PCM5 שהוזכר קודם, אבל הוא מותאם לחשיפה אקוטית, כלומר הוא מותאם ל-30 הימים הראשונים שאחרי אירוע טראומטי. אז בנוסף לשאלות שנוגעות לסימפטומים פוסט-טראומטיים, בדומה ל-PCM5, ישנן שאלות שקשורות למועד החשיפה ומדד החשיפה, בהתאמה לאירועים שעברו פחות מ-30 יום מאז שהם נתרחשו. אנחנו מתייחס לתדירות כספית. אז קודם כל, בקרב האוכלוסייה שבדקנו, שהייתה כ-60, בעיקר לוחמים ולוחמות ובעיקר חיילים במהלך ההכשרה שלהם, רבים מהם היו קרובים לאנשים שנפגעו ב7 באוקטובר, כלומר חלקם היו כאלה שהיו באזור למשל בעוטף עזה בזמן האירועים, היו רבים כאלה שחברים שלהם הם נפגעו, נחטפו, נפצעו, נרצחו באירועים הללו, אז כן אוכלוסייה שהיא ברובה לא נחשפה באופן ישיר באירועים, ורוב המקרים מעגל שני של מספיק. כמו כן, חיילים שהוקפצו לבסיס במוצאי שבת של 7 באוקטובר, ורובם היו בבסיס אז. אז הם כן היו חיילים ברמת מעורבות גבוהה ומעורבות גבוהה באירועים שטרולים. כשהסתכלנו על התוצאות מבחינת סימפטומים פוסט-טראומטיים, אני אתייחס קודם כל להבדלים בין גברים לנשים, וכן להבדלים בין הדיווח העצמי לבין מה שראינו מבחינת פיזיולוגית. התוצאה המעניינת שהתאפשרה לנו בגלל שיש פה גברים ונשים ברמת חשיפה דומה לטראומה, היא לראות איך אפשר לראות את ההבדל בדיווח העצמי בין גברים לנשים, לעומת ההבדלים בפיזיולוגיים. מה שאנחנו ראינו זה שאנשים דיווחו על יותר עוררות אחרי הטראומה, מאשר גברים. לעומת זאת, במדדים הפיזיולוגיים, ברובם לא היה הבדל. דווקא במדד שמציין עוררות, שזה המגניטודה של תגובת הלחץ לסרטן, וכפי שהיא נמדדת במוליכות ההורית, ראינו שהדברים יוצאים יותר, ותגידו את תגובת לחץ חזקה יותר, לגירוי הערבי, ששוב זה מדד פיזיולוגי של עוררות. אז שוב זה מחזק את מה שנאמר לפני, שיכול להיות שפשוט לגברים, בייחוד לוחמים, יותר קשה לומר שקשה להם, אוקיי? אנשים יותר בקלות מדווחות, וכשאנחנו משתמשים בכלים של דיווח עצמי, שזה משהו שימושי בעבודה עם אוכלוסיות בחברות, אנחנו לא נביא פסיכיאטר לראיין כל אחד מהם, אז אנחנו עלולים לפספס קשיים של גברים, בייחוד לוחמים, שאולי קשים לדווח על הסימפטומים של פיזיולוגיה והרגשית.
השוואה נוספת שעשינו בהתייחס לכלל האוכלוסייה היא על הקשר בין לימודי הוויסות הקשבי והרגשי של הלוחמים והלוחמות, כפי שנמדדו בעזרת אליסט, לבין הדיווח העצמי על סימפטומים פוסט-טראומטיים, ואנחנו רואים קשר בינוני ומובהק בכל המדדים. כלומר, כשלוקחים את סך הסימפטומים הפוסט-טראומטיים, אנחנו נראה שככל שהם גבוהים יותר, אנחנו נראה ויסות קשבי נמוך יותר, והוויסות רגשי נמוך יותר, כפי שהם נמדדים ב-ASL, שזה ממש יציגת. זה עוד משהו שמחזק, מי שרוצה לקרוא עוד, יכול להיכנס לבמה, כי יש לי רק בדקות. זה מה שמחזק את הערך של כלים פיזיולוגיים, יוכלו אולי בעתיד להבין למצבים של לבחון בסיטואציות קליניות, בייחוד של לבחון מודע. ובייחוד כשיש אוכלוסיות שאנחנו רואים שמתקשות אולי בדיווח עצמי, ביחס לאוכלוסיות אחרות, ולכן עלולות להתפספס כשיש אוכלוסייה גדולה. תודה רבה.